למה שאתה תגיד לי איך עושים את זה נכון? זה זורם בי כמו אדם בעברית שלי, כמו הים התיכון, הכל כחול, אני כל יכולה, השגחה מלמעלה. אם משהו לא בא אז הוא לא בא מסיבה, לא בא מסיבה. ולמה שאתה תגיד לי איך עושים את זה נכון? זה זורם בי כמו אדם בעברית שלי, כמו הים התיכון, הכל כחול, אני כל יכולה, השגחה מלמעלה. אם משהו לא בא אז הוא לא בא מסיבה, לא בא מסיבה. למה שאתה תגיד לי איך עושים את זה נכון? זה זורם בי כמו אדם בעברית שלי, כמו הים התיכון, הכל כחול, אני כל יכולה, השגחה מלמעלה. אם משהו לא בא אז הוא לא בא מסיבה, לא בא מסיבה. ולמה שאתה תגיד לי איך עושים את זה נכון? זה זורם בי כמו אדם בעברית שלי, כמו הים התיכון, הכל כחול, אני כל יכולה, השגחה מלמעלה. אם משהו לא בא אז הוא לא בא מסיבה, לא בא מסיבה. יש לי מלא זהב, מחביאה, מי שיש לה זהב רגועה, אני לא צריכה מחמאה, יודעת נורדתי לזה, עבדתי על זה, זה שלי, עבדתי על זה, זה שלי. אתה לא מאיים לי על זה, קח את כל הבגדים שלי וקח את הזמן, את האוויר שלי, תשאיר לי ביט של שקל טוב לי, יושבת על זה כל היום בלי להסתכל בפיד, אתה נח אתה מפסיד. אז למה שאתה למה שאתה